הקודם ראינו את דברי השולחן ערוך לגבי אדם שיש לו סיר חלבי עם חלב רותח שמעלה עדים, ועליו מלמעלה עומד סיר עם בשר. אמרנו שהעדים שעולים מלמטה, אם הם רותחים חמים שהיה צורם בהם, הטעם שלהם נבלע בתוך הגדרה הבשרית, ויש כאן למעשה בליעה של חלב בתוך סיר בשרי. אמרנו גם שהכוח של העדים האלה לחבר ביניהם, וזה יכול להטריף גם את הכלי החלבי שנמצא למטה, קל וחומר עם העדים האלה שנמצאים שם, הם לאט לאט מתעמבים על התחתית של הסיר העליון, ומתחילים לטפטף למטה לתוך החלב ולתוך הסיר, שבוודאי בכי גם לה הם יוצרים תערובת של בשר וחלב. לפי זה אמרנו שיש מקום לדון אם אדם הכניס לתוך התנור, תנור אפייה, הכניס שם מגש עם פיצה, עשה שם תפוחי אדמה מוקרמים עם חלב, ונכנס כל הטעם של החלב, כל העדים בתוך החלל של התנור, אחרי זה הוא מוציא את זה ורוצה להכניס לשם תבנית עם בשר, רוצה להכניס לשם עוף, לעשות עוף בתנור. האם זה מותר או שזה אסור או שצריך להמתין ביניהם, או שהוא שואל, אולי גם אפילו אני יכול להכניס את שתי התבניות ביחד, אני אשים תבנית אחת של החלבי, תבנית אחת של הבשרי. מה מותר כאן ומה אסור? השורש של הדיון בסוגיה הזאת של התנורים שלנו זה הסעיפים שלמדנו בשיעור הקודם בדברי מרן ויורה דעה בסימן צדיק ב' ובסימן צדיק ג'. זה הזכרנו את הדברים בשבוע שעבר. היום אנחנו רוצים להקדים עוד הקדמה אחת, ואחר כך נראה מה בדיוק קורה בתנורים שלנו. הגמרא בסוף מסכת עבודה זרה בדף עין ה', שם יש משנה, אדם שלוקח שיפודים והשכלאות מן הגוי, עכשיו הוא רוצה להשתמש בהם בעצמו, אבל ידוע שהגוי צלע בשיפודים והשכלאות הללו דברים אסורים, צלע נבלות, רפות, דברים אסורים. מה הדין? איך הוא יכול להשתמש בהם? אומרת המשנה, צריך לעשות להם ביבון חמור באש עד שיהיו ניצוצות אש ניתזים מהם. זה ההלכה, שאם אתה רוצה להשתמש בדבר שבלה ביובש, לא באמצעות נוזלים, צריך לעשות לו ניבון חמור באש עד שיהיו ניצוצות אש ניתזים מהם. זה מה שאומרת שם המשנה. בדף עין וב, הגמרא אומרת, בא מיני רב עמרם מרם ששת. אמר לו, יש סתירה במשניות. המשנה שלנו אומרת שמי שלקח שיפודים והשכלאות מן הגוי צריך לעשות להם ניבון חמור באש כדי להכשיר אותם. ויש משנה אחרת במסכת זבחים, שם המשנה אומרת, אדם שמביא קורבן לבית המקדש, מקריב אותו, יש חלקים שהכהנים אוכלים מהקורבנות. הגמרא אומרת, כהנים אוכלים והבעלים מתכפרים. זה חלק מהכפרה שאתה נותן חלק מהקורבן לכהנים. הכהנים אוכלים הרבה בשר צלי, וכי היה להם המון בשר, מה עכשיו התחילו לבשל את הבשר, אוכלים את זה צלי. אבל הבעיה היא שכל קורבן וקורבן יש לו זמן שמותר לאכול אותו. יש קורבן שנאכל יום ולילה עד חצות, שני ימים ולילה אחד. כל קורבן יש לו זמן, כמה זמן מותר לאכול אותו. מה קורה עם הבשר שנשאר מהקורבן אחרי הזמן? מה קורה? זה נהפך להיות נותר, זה פיגול, אסור לאכול אותו באיסור קרת. מי שאוכל את הבשר הזה חייב קרת, זה נהפך להיות באיסור. אז ממילא צריך לזהר, אם נשאר מהבשר אסור לאכול אותו, שורפים אותו וזהו. שואלת הגמרא שמה, מה יהיה עם השיפודים והשכלאות שהכהנים צלו עליהם את הבשר הזה? הרי בשעה שהם צלו את הבשר, נבלע הטעם שלו בתוך השיפוד.
אחרי שעובר הזמן של הייצור של הקורבן, יום ולילה עד חצות, הטעם שבלוע נהפך להיות איסור כרת. אז מה עושים עכשיו עם השיפודים והסקלאות האלה? אומרת הגמרא, כל יום נעשה גיעול לחברו. הם היו עושים להם הגעלה במים רותחים, והם זהו, הם מכשירים אותם. אז רואים שאפילו שהשיפודים והסקלאות בלעו ביובש, מכל מקום, ההכשר שלהם על ידי הגעלה. אז תחליט, שיפודים והסקלאות שיפודים ביובש, ההכשר שלהם בליבון חמור באש או בהגעלה? מה ההכשר שלהם? זה שאל רב עמרם את רב שישת. אז הגמרא אומרת שהוא אמר לו, עמרם, מה העניין גאולי עקום לצל כלי קודש? אתה נסורה בלה, אחרה יתרה בלה. יש הבדל. בשיפודים והסקלאות של הגוד, בשעה שהוא צלה, מה הוא צלה? צלה כלבים, חתולים, ארנבות. זה הדברים אסורים, לבלות, ריחות. זה מההתחלה היה איסור. זה בלע טעם של איסור, מההתחלה. לכן צריך לעשות לו ליבון חמור באש, עד שיהיו ניצוצות תזים ממנו. אבל מה שאין כן בכלי הקודש, שעה שזה בלע את הטעם, זה היתר הבלע. זה בלע היתר, זה בלע בשר קודש. אחר כך זה נהפך להיות איסור. עד שעבר הזמן של אכילת הקורבן, כיוון שזה בלע בהיתר, ממילא הדרך להכשיר אותו יורדת דרגה אחת. במקום ליבון, מספיק לזה הגעלה. הגמרא ניסתה לדחות את החילוק הזה, והביאה כמה הוקמתות ודחתה אותן, כמה הוקמתות ודחתה אותן. בסוף, הגמרא חזרה להוקמת הזאת עוד פעם. הגמרא אומרת, לא, זה כמו נשני לנו עיקרה, כמו שאמרנו מההתחלה. אתה מסור הבלה, אחר יותר הבלה. זה המסקנה של הגמרא. עכשיו, צריך להבין, מה זה משנה, היתר הבלע או איסור הבלע? זה בלע ביובש? בליעה ביובש זה להפליט אותה על ידי ליבון חמור באש. מה זה עכשיו אתה אומר לי היתר הבלע? מה זה עוזר שזה היתר הבלע? זה לא משנה, זה בלע ביובש. התשובה היא, מסביר רש"י רבותיי, הסבר נפלא. הרי אם אנחנו נתבונן, מה ההבדל בין הגעלה לליבון? ההבדל המהותי ביניהם, מהו? ליבון זה דבר ששורף את כל הבלוע בכלי עד לעומק הכלי פנימה. לכן אתה צריך ללבן אותו עד שיהיה כולו אדום ונשרף כל מה שבלוע בתוכו. זה התהליך של הליבון. הגעלה זה לא פועל ככה. הגעלה, כיוון שהכלי הזה בלע באמצעות נוזלים, כמו למשל סירים, אתה מבשל בתוכם, זה בולע באמצעות נוזלים. אז כשאתה לוקח ומכניס את הכלי הזה לתוך מים מבעבעים, המים מפליטים את הטעם הבלוע שנבלע בו. זה ההבדל בין הגעלה לליבון. הגעלה, המים של הגעלה מבעבעים לכלי ומפליטים החוצה את הטעם הבלוע, ואילו בליבון זה שורף את מה שבלוע בתוכו, הופך אותו לעפרה בעדו. זה ההבדל בין ליבון להגעלה. אומר רש"י, אז בוא נראה עכשיו. אם אתה צלית מההתחלה בשיפודים והסקלאות האלה, אתה צלית בתוכם, צלית עליהם נבלות וטריפות. צלית דבר של איסור. נבלע הטעם של האיסור עד עומק הכלי פנימה. אני אומר לה, יש פה איסור, בלוע בעומק הכלי, אי אפשר להוציא אותו, רק על ידי ליבון, שהליבון ישרוף את מה שבלוע בפנים. אבל מה שאין כן בהיתר הבלע, שים לב, נכון שזה בלע ביובש, אבל מה נבלע בכוח הכלי? נבלע בכלי דבר מותר. אחר כך, במשך הזמן, הוא מקבל שם של איסור. אומר רש"י, הרי זה ברור שהטעם שנבלע בשכבה החיצונית של הכלי הוא לא דומה לטעם שנבלע בעומק הכלי. מה שנבלע בעומק הכלי הוא הרבה יותר קלוש מאשר מה שנבלע בשכבה החיצונית של הכלי. זאת אומרת רש"י, כיוון שזה היתר הבלע, הדבר שנמצא בעומק הכלי פנימה עמוק עמוק, הוא כל כך קלוש עד שאין ראוי לחול עליו שם איסור. ככה רש"י מסביר. אומר רש"י, הטעם אומנם נבלע ביובש, ביובש מבליע עד העומק פנימה, אבל הוא לא מבליע טעם כמו בשכבה החיצונית כמו בעומק.
בעומק פנימה זה טעם קלוש. הטעם הקלוש הזה שנבלע בעומק הכלי, אין ראוי להיקרא עליו שם איסור. ככה אומר רש"י. אז אם כן, מה נהפך להיקרא איסור? רק מה שבלוע בשכבה החיצונית של הכלי. זה הגעלה יכולה להוציא. הגעלה יש לה מספיק כוח להוציא את מה שבלוע בשכבה החיצונית. לכן, ביתר הבלה, אני אומר, שמספיק לזה הגעלה ורותחין, אפילו שזה בלע ביובש, גם כן מספיק לזה הגעלה, לא צריך לזה ליבון, מספיק לזה הגעלה. ככה מסבירה שאת ההבדל בין היתר הבלע לאיסור הבלע. אז הגמרא מחלקת בין אם זה בלע היתר, זה בלע, בלע איסור. עכשיו, בואו נראה. אם אדם בא ואומר לך, תשמע, אני יש לי עכשיו סיר עוגה, שסיר אלומיניום עגול כזה, שאני עופה בעוגות כל השנה, עוגות חמץ. אני רוצה להכשיר אותו לפסח. אז אני שואל אותו, זה בלע ביובש או בלע בלח? מה הבליעה שלו? סיר אפייה, מה הבליעה שלו? ביובש. אמרו לו, בלע ביובש. צריך לעשות לו ליבון חמור באש. מה זה? לא, לא, אבל זה יותר הבלע. הרי זה בלע עכשיו, באמצע השנה, שהחמץ מותר. זה יותר הבלע. אז למה צריך לעשות לו ליבון? תעשה לו הגעלה וגמרנו. בדין הזה, רבותיי, יש מחלוקת ראשונים האם חמץ שנבלע קודם הפסח בכלי נקרא היתר הבלה או שזה נקרא איסור הבלה. יש ראשונים שאומרים זה היתר הבלה, מה זאת אומרת? אתה עכשיו עופה באיזה עוגות, עוגות כשרות? זה עוגה של כל השנה, מה זה עוגה של חמץ? אבל עכשיו לא פסח, עכשיו מותר לאכול חמץ, מה הבעיה? אתה עובר עוגה ואוכל אותה, מה אתה אומר, איזה איסורה? איזה איסורה? זה יותר גמור. מה הבעיה בזה? זה מותר, אין בעיה. לכן זה יותר הבלה, אתה רוצה להכשיר את זה לפסח, מספיק לו הגעלה ודיו. אבל מרן השולחן ערוך לא פסק כך. מרן בסימן תנ"א, סעיף ד' פסק שיפודים והשכלאות שצלה בהם חמץ במשך כל השנה, צריך ללבנם ברור עד שיהיו ניצוצות נתפסים מהם. למה? הריף, הרמב״ם והרמב״ן הם אומרים שחמץ לא דומה לנותר. חמץ שונה מהנותר, שמו עליו, והוא נחשב ביחס לפסח איסור הבלע. זה לא נקרא יותר הבלע, זה נקרא איסור הבלע. למה? כשאתה מסתכל על החמץ ביחס לפסח, חמץ בפסח הוא אסור, שמו חמץ כל הזמן הוא אסור. הנותר בשעה שהוא היה בשר קודש, הוא היה מותר, הוא היה בשר קודש. הרמב״ם כותב שהכהנים שהיו אוכלים בשר של הקורבנות, חוץ ממה שהיו מברכים שהכל נהיה בדברו, היו מברכים שקידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת הזבח, רק היו אוכלים. אכילה של מצווה, אין בזה שום בעיה, זה קשה לך תחילה. ברגע שעבר הזמן של אכילת הקורבן, יום ולילה אחד או שם יום ולילה אחד, זה נהפך להיות נותר, זה פנים חדשות באורגן. זה משהו חדש. זה עכשיו איסור. וזהו, והאיסור הזה יישאר איסור לעד ולעולם עולמים, ואז לא שום דבר. מה שאין כן חמץ ביחס לפסח, גם בעוד החמץ מותר, ביחס לפסח הוא נקרא איסור. זה לא שפתאום מגיע פסח, זה נהיה פנים חדשות, זה משהו חדש בלקום, לא, לא משהו חדש. זה אותו החמץ לפני הפסח, אותו החמץ בפסח, אותו החמץ אחרי הפסח. כל הזמן חמץ ביחס לפסח, זה נקרא איסור, זה שם איסור. לכן סוברים הריף, הרמב״ם והרמב״ן, שחמץ שמו עליו, וזה נקרא איסור הבלע, זה לא נקרא יותר הבלע, ממילא. אם הוא בלע ביובש על ידי צליעה, שיפודים, משכלאות, אפייה, בלע ביובש, צריך לעשות לו ליבון חמור באש כדי שיהיה מותר להשתמש בו בפסח. אבל מה שאין כן, אם יש לך כלי שהוא בלוע מחלב ואתה עכשיו רוצה להשתמש בו לבשר, אז כאן זה יותר הבלע. החלב נקרא יותר הבלע, הבשר יותר הבלע. אז אתה עכשיו, יש לך למשל שיפוד שהוא בלוע מבשר,
כל הזמן אתה צולב בו בשר. פתאום בא אחד ואומר, תשמע, אתה לא יודע איזה מתכון אני מצאתי, חבל לך על הזמן. מה המתכון? הוא אומר, זה אתה צריך לקחת קובייה של גבינה צהובה, עגבניית שרי אחד, עוד קובייה של גבינה צהובה, עוד בצל, עוד עגבניית שרי, עוד קובייה צהובה, עוד, תצלה את זה על האש, תשים את זה בפיתה, חבל לך על הזמן, מעדן מלאכי. אומר, טוב, אני אנסה את זה, אבל אין לי שיפודים חלביים. מה זה השיגעון הזה פתאום? אומר, לא, תקע את השיפודים הבשריים שלך, תעשה אותם בשביל החלבים. איך אני אעשה אותם? אם תעשה להם ליבול, ילכו לו עד הזה, הם לא יכולים להחזיק. אז השאלה, אתה, השיפוד שלך מלוא מבשר, בעלה ביובש. מה אתה צריך לעשות לו בשביל שיהיה מותר לך לצלות עליו את הגבינה? אם אנחנו אומרים שזה יותר הבלע, תנקה אותו יפה, תשטוף אותו יפה יפה, ועכשיו תעשה לו הגעלה במים מותחים, הוא נהיה פרווה. עכשיו מה אתה רוצה לעשות בו? חלבי? תעשה בו חלבי. גמרת לעשות בו חלבי, תנקה אותו, תשטוף אותו יפה, תעשה לו הגעלה, עוד פעם יחזור להיות פרווה. תחזיר אותו לבשרי. מה שאתה רוצה. זה נקרא היתר הבלע. הבשר ביחס לחלב, החלב ביחס לבשר, נקרא היתר הבלע. אפילו שבלע ביובש, שזה בליעה חמורה, לפי מה שלמדנו מהגמרא, בסוף מסכת עבודה זרה, יש הבדל בין היתר הבלע לאיסור הבלע. בהיתר הבלע יורדים דרגה בהכשרה. ואפילו שבלע ביובש, מספיק לא הגעלה ורותחים. השאלה, האם הגמרא הזאת נפסקה להלכה? או גמרא, לא פוסקים הלכות בגמרא. הגמרא נפסקה להלכה או לא נפסקה? זה פלא פלאים הגמרא הזאת. תסתכלו רבותיי ביורה דעה, סימן קכ"א, שם המרן כותב, דיני הכשרת כלים, לא מופיע החילוק הזה, בין היתר הבלע לאיסור הבלע. תסתכלו באורח...